אנחנו בסמטאות של שוק הפשפשים ביפו. קור אימים. החוצפן הזה השפריץ עליי. אבל אני עם מצב רוח טוב, הולך לבדוק פה מסעדה. אלמנטרי, שף, קיצ'ן. באלמנטרי העסקית כוללת מנה ראשונה ועיקרית. מה זה? זה לחם הבית שלנו, קצ'אפ. אוקיי. למה צוחקת? רגע, מה, את לא רוצה לספר לי מה יש ביחבה? לאכול פה? מה קרה? רוצה לשאול מה מומלץ? מה זה? אולי אתם נתתם את זה כן? איזה נתח זה אמר? איזה סוג של בשר? זה... רוצה לבדוק? האם מפחדת ממני? היא מלחששת. האם עליך? קצבים זה בשר. ברור שזה בשר בקר, חושב שזה בשר חזיר. איזה מתח. מתחת לסרטת. או, אז הגעת את זה גם קודם. כן, זה לא יותר קצת. את מתרגשת? זה. למה? אני מפחיד? לא. ממש לא מרגיש שום תוספת למעט בשר סרטנים. בשר שום שים קצוץ, הצורה הכי טובה להכין את זה, מה אני אגיד לכם? לא פחות טוב מבוסטון. תודה. רק אין לי סכון. מת על פירה שעושים אותו, כמו שאני אוהב. הרבה זמן מערבבים, עם הרבה חמאה, אין מה לעשות, זה זה. וגם הנתח קצבים, עשוי בדיוק במידה שאני אוהב, המחיר משתלם. אז מה הדיון בכלל? אין לי אפשרויות, אתה אומר. לא, אני שואלת אם אתה רוצה קינוח. אני רוצה קינוח. רגע, אין חימה גולמית מסוימת. חימה גולמית מסוימת. אה, יותר. נוגעת גבינה עם נוגעת עתים. קרמבו להם שוקרנה. קרמבו, במה. קרמבו? שוואה מה קרמבו? אבל צריך קרמבו כל הזמן. זה נראה יפה. באמת עדיף לי לקבל מון טעימות קטנות של כל מיני טעמים, מאשר עוגה ענקית אחת. אהבתי גם את זה. 59 שקלים עולה פה העסקית, אבל הוספנו 20 שקלים למנה הראשונה, 20 שקלים למנה השנייה, והצלחת קינוחים עולה עד 35 שקלים, 134 שקלים. איזה תענוג למצוא מקום לא מתיימר, לא עסוק בניצוצות וצלצולים, אלא רק באוכל טוב ולא יקר. הפרודוקטים היו מעולים והשף פשוט מצוין. 8 במדד שלנו.